בוקר טוב. שמיעה, העניין שלה קיבוץ קולות. השורש שמ"ע, העניין שלו לקבץ. ומכיוון שבשמיעה אנחנו אוספים, מקבצים מסביב קולות, אז היא נקראת שמיעה. בבניין פיאל רואים את זה בצורה בולטת בתנ"ך. וישמע שאול את העם ויפקדהו בתלאים. יש עניין של איסוף. וגם כשבמעמד, שעל פי המדרש זה המעמד שבו נאמרה קריאת שמע הראשונה בעולם סביב מיטתו של ישראל, של יעקב, אז אומר להם יעקב ישראל, יקבצו בני יעקב, יקבצו ושמעו בני יעקב, ושמעו אל ישראל אביכם, אני חושב המשך. זה אין מנוס שהעניין של שמיעה קשור באיזה קיבוץ, וככה צריך גם להבין את, את קריאת שמע, שבה אנחנו בעצם אוספים את עצמנו לנקודה אחת ומתבוננים באחד. זה נראה לי התחלה של משהו יותר.